שלום, שלום לכל הצופים שלנו, בעזרת השם יתברך, אחרי פסח, מה טוב ומה נעים, לשבת כולנו וללמוד בפרקי מוסר את הספר בעל המוסר הגבוה בחשיבותו, שכתבו וסידרו וערכו אותו לנו לפנינו, חכמינו זיכרונם לברכה. פרקי אבות. אומר לנו פרקי אבות, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, ואמר כולם צדיקים לעולם ירשו הארץ, נצר מעתה מעשה ידע להתפאר. למה? מכיוון שעמך לא יוצא מן הכלל, כולם צדיקים. ופה אנחנו רוצים להבין שראשית עבודת האדם לראות בחבריו מכרה וכל אחד מישראל שכולם צדיקים. מדוע? מסיבה אחת ויחידה, כי כולנו מעשה ידיו להתפאר של הבורא יתברך, אשר ברא את האדם על מנת שיפרסם לעצמו ולאחרים את מלכותו של הבורא, למען להיטיב לאדם בכל ימי חייו. לפיכך אנחנו למדים מכאן שעבודת האדם ליצור את העולם הזה בו הוא חי לגן עדן שכולו אור רוחני, שהוא נובע מן השמיים הרוחניים לארץ המתמלאה מכל טיפת גשם, היא מציאות שלא יורד מן השמיים כדי להחיות את הגשמיות בארץ. מסכת פרקי אבות הוא ספר המוסר שנולד ונבע מדרכיהם ומעבריהם של אותם חכמים זיכרונם לברכה, שאמרו את דברי המוסר מלשון שהם מסרו את הדברים מחכמים אחד לשני. משנה א', משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים וזקנים לנביאים, ונביאים מסרו לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו 3 דברים, הבו מתונים בדין ועמיו תלמידים הרבה ועשו סייג לתורה. מה אנחנו למדים מכאן? מלמד כי את כל התורה הקדושה לא ברא אותה האדם, אלא היא באה מוכנה ומזומנת למשה רבנו, אשר קיבל אותה מבוראו בהר סיני. ומדוע לא כתוב משה קיבל את התורה מהבורא יתברך, אלא כדי ללמדנו את גודל ענוותנותו של הבורא העולם, אשר הניח את התורה כביכול על הר סיני. וממנו קיבל משה את התורה דווקא מן ההר הנמוך ביותר מכל ההרים שהיו במדבר סיני. סיני מלמד לנו במילה עצמה. סיני מלמד מלשון ניסיון. עם הניסיון שכל מטרתו לתת שכר טוב לאדם, שאם הוא עומד בניסיונות אז הוא מצליח. כתוב, אדם הוא בהמה תושיע השם. נמצא אם כן, ההצלחה לעמוד בניסיון מחייבת הענווה ממנה נובע אור האדם המחובר לתורת השם. אז זאת אמר רבי יוחנן, בכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא את ענוותנותו. משה קיבל תורה ומסרה ליהושע משרתו, שהיה מנהיג גדול, בזכות שקידתו, קדושתו וענוותנותו, מהם זכה להיכנס עם התורה הקדושה והטהורה יחד עם בני ישראל לארץ הטובה והמובחרת. בזכות היושר שלו, המסירות שלו, הנאמנות שלו של יהושע בן נון. בן נון בגימטריה זה 50, שזה שער הקדושה, שלמעשה שם נפתחים כל שערי העולם. למעשה התורה שקיבלנו אותה בשמחה עם בני ישראל שיצאו מארץ החושך, ארץ של מצרים שהייתה למיצר ממנו, דווקא יצאו משם בדרך הנס הגדול שהוא ים סוף. למה קראו לו סוף? מלשון שזה סוף. סוף לכל צרותיהם של בני ישראל שהם באו עד למדבר סיני. כמה כן אנחנו צריכים, אנחנו ללמוד ולהעריך ולאהוב ולכבד את התורה הקדושה והתורה שנברא 2000 שנה לפני בריאת העולם. כפי שכתוב בספר הזוהר הקדוש, פרשת ניצבים, הבורא יתברך הסתכל באורייתא וברא עלמא, לטובה גדולה, לשמחה גדולה ולאהבה גדולה. על כן, כמה אנחנו צריכים לשבח ולהתגדל וישתבח שמו של הבורא העולם, אשר בענוותנותו הוא יתברך מצניע ומסתיר את מציאותו. וזאת, כל זאת על מנת שנוכל ללמוד, וכאשר האדם יאחד את התורה בתוך ליבו,
אז ודאי עולם הניסיונות, עולם המאבקים ועולם התשובה. על כן ברוך חכמינו זכרם לברכה וכתבו את פרקי אבות, כדי ללמד אותנו את המוסר, שהשכל בא מתוך חוכמת חיים אמיתיים, וכל הקשיים הקיימים בדרכו של האדם, שהם באים אך ורק לתכליתו, תיקונו ושלמותו. ממשיכה המשנה ואומרת, הביאו מתונים בדין. זו התחלה חזקה למסכת פרקי אבות, שבה אנחנו לומדים את מידת הסבלנות, ממנה האדם יכול לבנות היטב את עולמו. הרי הבורא יתברך לימד אותנו סבלנות, וכל הבריאה יכול לבנות אותה בהרף עין אחת. ובגלל הסבלנות, שפה אנחנו למדים, שגורה של הסבלנות, לא צריך תמיד למהר, לא לרוץ. אם האדם מתנהג בסבלנות וסובלנות, ולא בריצה, אז לא יהיו לו נפילות כואבות. זה מה שאומרים חכמינו זכרם לברכה, סוף מעשה למחשבה תחילה. ומתוך זה האדם יהיה חכם הרואה את הנולד בכל העיסוקיו, בלימודיו ותכונותיו. שיהיה מתון וסבלני, כי גם הוא צריך לדעת איך לדון את אחרים לטובת כולם. ממשיכה המשנה ואומרת, והעמידו תלמידים הרבה. ביודעו האדם שהוא יכול להעמיד כתלמידיו כל אחד ואחד במקומו הנכון. למה? במטרה לקרב אותו עוד יותר, כדי ללמדו את הכרת מציאותו, שהוא תמיד יישאר להיות מציאות. אין רק משם הוא יכיר וידע וישיג את בוראו, שממנו יתברך יבוא עזרי. כמו שכתוב, כמו שדוד המלך אומר, מאין יבוא עזרי? הרי מן העין, שהוא אין אותו, מתגלה היש, שהוא מלכו של העולם הגדול והיחיד והמיוחד. והמסגרת היא התורה. ממנה נוכל להעמיד תמיד תלמידים רבים. ועשו סייג לתורה. התורה הקדושה אומרת, כשאתה מקדש את התורה והיא טהורה, והיא מסגרת לאדם, כי במידה, ואם חס ושלום יעבור זה אדם, אז הוא יהיה מתחייב לבוא לידי שגרונות הקיימים אחרי הגדרות המובילות דרך השלילית. ובשל החיסרון בלימוד התורה, עד כדי ככה הדעת שלו מצטמצמת, לראות חס ושלום בשדות שלא מתאימים לנפשו. לכן, מסגרת התורה מחיה את האדם ונפשו בחיים שמה שנקרא אור נצחי, שהיא באה לבטא את החיים ארוכים, חיים של טובה וברכה, חיים של שלום, חיים של פרנסה טובה. משנה ב' שמעון הצדיק היה מי שבכנסת הגדולה, הוא היה אומר, על 3 דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. שמעון הצדיק הכהן הגדול, שהיה מאחרוני כנסת הגדולה, בימי בית המקדש שני, אשר ראה וכאב את סופה של כנסת הגדולה. הוא השאיר לנו מסר יסודי ושורשי שמתבסס על 3 דברים העיקריים, ובהם האדם צריך תמיד לייחז ולהינצל ולהישמר. על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. אלו דברים יסודיים שתחילתם של כל חידושי התורה. והוא יהיה משפיע טובה גדול לבריות שיעברו בשמחה ויעבירו את החידושים האלה לאחרים. חכמינו זכרם לברכה, שהם עצמם עבדו במסירות את בורם, שזיכה אותם לגלות לנו את חידושיהם המועילים לנפשנו, רוחנו ונשמתנו. הוא היה אומר, המלמד שהוא חכם לא יאמר דבר. אם הוא לא עבר את הדבר מתוך עצמו, מתוך בשרו ומתוך מעברי כאבה. וככה הוא היה אומר, את החידוש שעולה לו, תפתח לו, שהוא מתייצב בפני ברור עולם, מלכו של עולם היה הקדוש ברוך הוא שלוקח בשמחה את דבר החידוש ומנשקו. אם כן, טוב לנפש האדם שיכול לזכות לומר, תפתח חידושי העולם, בענווה, בשפלות ובהסתרה. ועל ידי ככה, ינעברו ממנו תמיד חידושים שיהיו טובה גדולה לאדם עצמו ולאחרים. שמעון הצדיק, הוא היה אומר שמתוך עבודתו שהייתה קודש, בתוך קודש הקודשים, ששם זה המקום צריך להיות בתוך תוכו של האדם שהוא מתקדש בקדושה לקדוש ברוך הוא. הוא היה אומר, על 3 דברים העולם עומד,
ידוע ששום דבר בעולם לא יכול לעמוד על שני דברים, אלא רק על 3 ויותר. רק לאדם שעומד על 2 רגליו, הרי זה פלא גדול. מי מחזיק את האדם לעמוד? זו הנשמה, אשר יחדיו הם 3. כאשר הדעת שבאדם היא אשר מניעה ומזהה אותו לרצות ולעשות דברים שהם קיימים ומקיימים את העולם שעומד על 3 דברים. על התורה, שזה היסוד של כל היסודות. ופה אנחנו, זהו, נתק.